בוקר טוב לכולם. בניגוד לרוב האנשים שמופיעים פה, היום אני קצת פחות מוכר, אז שמי דודי רזניק ואני אסטרטג ריביות של בנק לאומי. ברבע שעה שניתנה לי אנסה קצת להסביר את מצב הכלכלה העולמית ואיזה אתגרים עומדים בפני הממשלה החדשה שאני מקווה שתקום בתקופה הקרובה. אומנם אני קצת פחות מוכר מרוב האנשים, אבל אולי בניגוד לרובם, אני דווקא כן יענה על שאלות, במידה ויהיו, וכמובן אשתדל להיות ענייני. בחודשים האחרונים מספר מוקדי סיכון מאפיינים את ההתנהלות הכלכלית העולמית, כאשר בראש ובראשונה אנחנו מדברים על מלחמת הסחר בין ארצות הברית לסין. חדשות לבקרים אנחנו שומעים על העליות והמורדות בשיחות הסחר שמתנהלות בין ממשל טראמפ לממשל הסיני. אנחנו קמים לבקרים יותר אופטימיים, לבקרים פחות אופטימיים, אבל הסוגיה הזאת נמצאת, והיא בעצם הסוגיה המרכזית היום שניצבת בפני, או האתגר הכי מרכזי אולי בפני כלכלות העולם, שלצערנו בתקופה האחרונה או בשנה האחרונה קצת הולכות ומעטות. נראה ש השיחות האלה צפויות להימשך עוד תקופה לא קצרה. הנשיא טראמפ, אני מניח, ירצה להגיע עם איזשהו הסכם עד הבחירות, או כבר לפני הבחירות בנובמבר 2020. הממשל הסיני קצת פחות עומד לבחירה, אז לדעתי מצד אחד יש לו קצת יותר זמן ואורך רוח לנהל את המערכה הזאת. מצד שני צריך לזכור שהסינים בהחלט גם להם יש אינטרס להגיע לאיזשהו הסכם. אבל זה נראה שזה לא יהיה משהו מהיר מדי, משהו קרוב מדי. זה סיפור שכנראה ילווה אותנו גם בחודשים הקרובים, וזה בהחלט מקור הסיכון אולי המרכזי היום לכלכלות העולם. דבר נוסף שכרגע די מטריד את הכלכלות העולמיות, היא עליית מדרגה שנעשתה בחודשים האחרונים בכל הקשור למלחמת מטבעות. אנחנו רואים בנקים מרכזיים בעולם מורידים ריביות, עושים תוכניות הרחבה כמותיות, רוכשים אגרות חוב לסוגיהן. בהרבה מהכלכלות בעולם המערבי הריבית היא ריבית שלילית, דבר שלא היה לו אך ורע עד לפני כמה שנים, בעצם מאז המשבר הפיננסי הגדול בשנת 2008. ואנחנו רואים שהאפיזודה הזאת היא לא אפיזודה חולפת, היא אפיזודה שבעצם הפכה למציאות הכלכלית היומיומית בשנים האחרונות. ולמרות שבתחילת השנה או ב-2018 היה נדמה שאולי אנחנו נמצאים בפני איזושהי נקודת פיתול, כרגע זה לפחות נראה שאנחנו לא הולכים לשום מקום. עולם הריביות הנמוכות נשאר, להרבה כלכלות יש את האינטרס לשמור על מטבעות חלשים על מנת לשפר את היצוא המקומי שלהם, וזה בהחלט משהו שהולך ומתגבר. ראינו אגב רק לפני כמה שבועות את הממשל הסיני כתגובה להטלת מכסים על ידי הממשל האמריקאי, עושה פיחות יזום של המטבע הסיני כתגובה ראשונית ומהירה לנושא הזה, וזה בעצם ממחיש את הסיפור של מלחמת המטבעות. סוגיית הברקזיט, סוגיה שהולכת ומסתבכת, ניצבת על השולחן כבר יותר משלוש שנים, מאז משאל העם שהיה בבריטניה ביוני 2016. כבר הספקנו להחליף, הבריטים הספיקו להחליף שלושה ראשי ממשלה שכשלו כל אחד מהם בניסיון לפתור את הברקזיט. ראש הממשלה הנכנס, החדש, הטרי, בוריס ג'ונסון, בא עם אג'נדה מאוד ברורה של ברקזיט ללא הסכם למעשה, וכרגע גם לדרך שהוא ניסה להתוות יש שם הרבה מתנגדים. הפרלמנט דחה את ההצעה שלו, וגם הניסיון שלו ללכת לבחירות בזק כשל, לכן כרגע לפחות הסוגיה קצת ירדה מהשולחן, אבל בהחלט לא נפתרה, וקשה עדיין לראות לאיפה הדברים הולכים בכל הקשור לסוגיה הזאת. יש לנו מספר מוקדי חוסר שקט פוליטי, גם בהונג קונג, גם בכל מה שקשור לחוק ההסגרה עם סין, איטליה עם כל הבעיות הפוליטיות שלה, ארגנטינה, מערכת סחר די קשה בין קוריאה ליפן, וגם הסוגיות האלה יהיו סוגיות שבהחלט ישפיעו על הכלכלות בתקופה הקרובה.
וקצת משהו שקצת יותר קרוב אלינו, המתח הגיאופוליטי כמובן במפרץ הפרסי, עתיד ההסכם הגרעין בין ארצות הברית לאיראן או בין המעצמות לאיראן, גם כאן הדברים מאוד דינמיים, יכול להיות שארצות הברית בסופו של דבר כן תלך לאיזשהם שיחות והסכם, אבל עדיין כמובן שמדובר באיזשהו נקודה של חוסר ודאות די גדולה. הכלכלות הבולטות בעולם, אם זה כלכלת ארצות הברית, גוש היורו, בריטניה ויפן, הגיעו בעצם לשיא של פעילות כלכלית בשנת 2018 עם צמיחה יחסית גבוהה ויפה ברוב המקומות, אבל ב-2019 אנחנו מרגישים את ההאטה שמתחילה לחלחל לרוב הכלכלות, מי יותר מי פחות, בעיקר אנחנו רואים האטה משמעותית בגוש היורו, עדיין רמה של אינפלציה יחסית מאוד נמוכה, צמיחה מאוד חלשה, אבל גם ארצות הברית מעטה, בבריטניה כמובן עם הבעיה של הברקסיט כמובן, יפן שידועה כבר מזה שנים בצמיחה מאוד איטית, ו-2019 ו-2020 כנראה יהיו שנים מאוד חלשות, אם כי צריך לזכור שאנחנו כרגע לפחות בתרחיש המרכזי שלנו לא רואים איזושהי גלישה אחת נוספת למיתון, כפי שאולי חלק מהשווקים הפיננסיים חוששים, אלא יותר להאטה, ולפחות כרגע נראה שלפחות בנקים מרכזיים בעולם עושים את המאמצים שלהם על מנת למנוע מההאטה הזאת לגלישה למיתון. העלייה במפלס החשש מההאטה עולמית, שבעצם הלך והתגבר מתחילת השנה, בא לידי ביטוי בכל מה שקשור לציפיות המדיניות הריבית של הפד בארצות הברית. בתחילת השנה עוד דיברנו על תרחיש שבו הפד ממשיך לעלות הריבית. הפד בעצם היה הבנק המרכזי הראשון שאחרי המשבר הפיננסי התחיל לעלות הריבית בסוף שנת 2015, עשה את זה בצורה הדרגתית ואיטית. ב-2017 ו-2018 כבר קצת העלה קצב ועלה מדרגה בכל מה שקשור להעלת ריבית, והביא את הריבית לרמה שיחסית בעולם המערבי, זו ריבית מאוד גבוהה להיום, ריבית של 2.5%. בתחילת 2019 עדיין היו איזה שהם תרחישים שחשבו שהפד ימשיך לעלות הריבית, ואנחנו רואים בגרפים שאכן הריבית החזויה לסוף 19 ולסוף 20, היו ריביות הרבה יותר גבוהות ממה שחשבנו, ולאורך השנה ככל שהתקדמנו ומלחמת הסחר הלכה ותפסה את המקום שלה ועוד כל גורמי הסיכון שהזכרתי בתחילה, ראינו את ציפיות הריבית הולכות ויורדות, והפד למעשה שינה כיוון ובעצם הביא את כל העולם ללכת בכיוון שלו, בכיוון של הפחתת ריבית. בסוף יולי הוא הפחית הריבית פעם ראשונה, וכנראה בסוף ספטמבר סביר מאוד להניח שנראה עוד הפחתת ריבית, וזה כנראה לא תהיה הפחתה האחרונה השנה. גם בדצמבר כנראה נראה את הפד מפחית ריבית, אבל מה שחשוב לקחת מהנקודה הזאת זה שבעצם הפד סימן לכל הבנקים המרכזיים בעולם שהמדיניות המוניטרית המרחיבה היא פה להישאר, וזה מה שאנחנו בהחלט רואים. מחר אנחנו מצפים להחלטת ריבית בגוש היורו, ששם כנראה תעמיק את הריבית השלילית, ואולי אפילו גם יוכרז על איזשהו עוד סבב של הרחבה מוניטרית. לגבי ישראל בשנים האחרונות הצליחה עדיין לשמור על קצב צמיחה יחסית סביר של סדר גודל של 3% ריאלי. אמנם לא מדובר בקצבי הצמיחה שראינו ב-2009-2010, בשנים לפני זה, ההאטה העולמית מאז המשבר הפיננסי חלחלה גם למשק הישראלי, וראינו את המשק מעט. אמנם בסך הכל פוטנציאל הצמיחה של המשק עדיין רמות סבירות, אבל אנחנו רואים בהחלט מגמה של האטה בצמיחה בשנים האחרונות, בעיקר שאנחנו מנטרלים את כל נושא הגז הטבעי, שעדיין אמור לתרום בעיקר ב-2020 וב-2021 לעליית מדרגה קלה בצמיחה, בעיקר לאור הפיתוח של מאגר לוויתן, שהוא מאגר גדול מאוד, שאמור לתרום לצמיחה המקומית. בנק ישראל בשנים האחרונות, בעצם עוד מימי כהונתו של סטנלי פישר, שהיה נגיד בנק ישראל במשבר, בעצם היה אחד הבנקים המובילים שהוריד את הריבית בצורה מאוד מהירה ב-2009, ואחריו גם קרנית פלוג שמרה על רמת ריבית יחסית נמוכה.
הריבית הגיעה עד לשפל של כמעט 0.1% ב-2015, ונשמרה ברמה הזאת עד סוף 2018. שם ראינו איזושהי עליית ריבית קלה, אבל עליית הריבית שהייתה בסוף 2018 היא בהחלט עליית ריבית שהייתה חד פעמית, זמנית. מאז גם הציפיות בארץ הן ציפיות שבנק ישראל ישמור על הריבית הנוכחית, אולי אפילו טיפה יפחית אותה, חזרה לרמה של 0.1%. אני אגיד בסוגריים שבכל מה שקשור לריבית שלילית שאנחנו רואים בעיקר באירופה, מדינות סקנדינביה, בישראל כנראה שהמצב הוא קצת שונה. סביר להניח שפה לא נרד לרמת ריבית שלילית, אבל בהחלט נשאר ברמת ריבית סביב האפס או קצת מעל האפס עוד תקופה ארוכה, וזה בעיקר בגלל המגמה ארוכת הטווח של העשור האחרון של התחזקות השקל, כפי שאתם רואים בגרף פה מאחוריי. העשור האחרון היה מאופיין בהתחזקות מאוד משמעותית של השקל, ויחד עם סביבת אינפלציה נמוכה, הביא את בנק ישראל לשמור על רמת ריבית מאוד מאוד נמוכה. כמובן, בנוסף, ראינו את בנק ישראל עד לפני כשנה וחצי מתערב בשוק המתח, רוכש דולרים במסחר, על מנת למנוע התחזקות נוספת של השקל. והמצב העולם הזה, שכמובן מתחבר למה שאמרתי בתחילת ההרצאה לגבי מלחמת המטבעות, גם יכפו על בנק ישראל להישאר ברמת ריבית יחסית נמוכה. בוודאי כל עוד נראית השקל יחסית חזק, ובוודאי כל עוד סביבת האינפלציה נמוכה יחסית. שתי סיבות, קודם כל, שלוש סיבות, כמובן קודם כל הסביבה העולמית, ריביות נמוכות בכל העולם, לא מאפשרות לבנק ישראל לעלות ריבית, סביבת אינפלציה יחסית נמוכה, לבנק ישראל יש יעד אינפלציה בין 1-3%, כרגע הוא נמצא אפילו מתחת לגבול התחתון, וכמו שאמרתי, השקל החזק שמשפיע בצורה קופה, זאת אומרת הוא מביא את סביבת האינפלציה להיות ברמה נמוכה יחסית, ולכן בנק ישראל כרגע, עם כל ה... רצון שלו לנסות להעלות הריבית, להביא אותה לרמות קצת יותר נורמליות, מתקשה וכנראה יתקשה גם בשנה הקרובה. לגבי המדיניות הממשלתית, אז אחרי הרבה שנים שראינו בצורה עקבית ירידה ביחס חוב תוצר, שמירה לרמת גירעון נמוכה, ראינו ב-2018 איזושהי נקודת תפנית שהיא קצת פחות טובה. אנחנו רואים ב-2018 ו-2019 כבר איזושהי מגמה של עלייה ביחס חוב תוצר, אמנם עלייה קלה, עדיין אנחנו רחוקים עוד מהמספרים שהיו בתחילת שנות ה-2000, אבל כמגמה זה בהחלט, בהחלט מטריד, ואני חושב שמי שלא ייכנס, מי שישב על ההגל של שר האוצר בתקופה הקרובה, אני חושב שבעיית הגירעון היא הבעיה הראשונה והמרכזית שהוא יצטרך לטפל בה, שהממשלה תצטרך לטפל בה, כי בסופו של דבר לגירעון שהולך ותופח, יש המון המון היבטים שליליים, נזקים, יכול להביא בסופו של דבר לירידה של דירוג המדינה, עלייה בריבית שהמדינה מגייסת, ואף אחד לא רוצה לגלוש למקומות הללו. כשאנחנו מסתכלים על האתגרים שעומדים בפני מקבלי המדיניות, אז אנחנו בעצם רואים שעיקר העבודה טיפול כנראה על הממשלה, כי בנק ישראל, הכלים שנמצאים בארגז הכלים שלו הם מאוד מוגבלים. הריבית מצויה בסמוך לרמות השפל, מידת האפקטיביות של ריבית שלילית מאוד לא ברורה, ולכן כמו שאמרתי, קשה לי לראות את בנק ישראל מביא לריבית שלילית בארץ, אלא אם כן נהיה באמת באיזושהי, ניכנס לאיזשהו תסריט של איזשהו מיתון מאוד מאוד עמוק. כלי ההתערבות של המסחר במטח הוא כלי קצר טווח, מוצע כבר כמעט לחלוטין, קרוב ל-10 שנים שמשתמשים בו, לא נראה לי שנוכל להשתמש בכלי הזה עוד יותר מדי זמן. הרחבות כמותיות, רכישות, תוכניות רכישות כמו שמשיקים בנקים בעולם, גם פה אני שם סימן שאלה מאוד גדול על כמה זה יהיה אפקטיבי, ולכן כמו שבעצם קורה בארצות הברית, כלי המדיניות המוניטרית הם בעצם לא הכלים שבהם צריכים להשתמש בעת הנוכחית, ולכן בעיקר עיקר הזרקור יופנה לפעילות הממשלתית, שגם שם לאור הגירעון התופח הדבר יהיה די מאתגר, ושר האוצר והממשלה כמובן יצטרכו לגבש איזושהי תוכנית ארוכת טווח על מנת לתמוך בצמיחה הישראלית ובאמת
אפילו להביא לעלייה של הצמיחה, בעיקר בכל מה שקשור לצמיחה לנפש, וסגירת הפער, פער התוצר לנפש בין המדינות של המובילות בעולם המערבי. אז מה הממשלה יכולה לעשות בכלים שיש לה? בעיקר עידוד השקעות במכונות וציוד, בעיקר בענפים ישנים ומהלואו-טק, פחות מהאי-טק, השקעה מאוד מסיבית בתשתיות, פיתוח התחבורה הציבורית, כבישים, פעילות לעלייה בשיעור ההשתתפות בכוח העבודה באוכלוסיות הספציפיות ששם שיעור ההשתתפות נמוך יחסית, חרדים, ערבים, נגישות כלל משקית לגז הטבעי, קיבלנו משאב ששמו הגז הטבעי עם כל המאגרים שמצאו פה, אפשר לעשות בו הרבה יותר ממה שעשו עד עכשיו וכל מה שקשור להשקעות ופיתוח והנגשה בסופו של דבר באיזושהי תוכנית עתידית לכל בית בישראל, גם, זה גם טוב לאיכות הסביבה וזה גם כמובן יחליף את כל הנפט היקר שאנחנו מייבים. הגדלת פריון העבודה, מן הסתם עוד דרך להעלות את הצמיחה המקומית. והנקודה האחרונה, להביא להגדלת קלות עשיית העסקים בישראל, שנמצאת ברמה יחסית נמוכה, בוודאי ביחס לעולם המערבי. אנחנו מעריכים שהנקודה הזאת היא נקודה מאוד קריטית, להביא לעוד עליית מדרגה בכל מה שקשור לצמיחה הישראלית, על מנת שנראה, נמשיך ונוביל את ישראל לצמיחה גבוהה ומשמעותית. אז תודה רבה והמשך יום נעים.